להסביר בדיוק מה קורה פה. גמרנו, עברנו את הפס. ירדנו. ירדנו מגובה 3200, אנחנו עכשיו בערך בגובה. מישה, you can do it! דבר, דבר, גיא. זה איך קוראים לו חולצה אפורה. שימו לב למישה, הבוץ מגיע עד הברכיים. מפולת בוץ שחסמה את הציר. גם מכוניות 6 על 6. כמה 6 על 6 נתקע. זה המצב. אז או שאנחנו חוזרים 4-5 שעות לאחור. אתה חושב שהמעבר הרים יהיה לך עכשיו כמו שצריך? לא, הוא לא. גם הוא יהיה מלא בוץ. חבר'ה, בואו נהיה אופטימיים. בדיוק, מקסימום נשאל פה בלילה, אחי. הנה לירן, הנה לירן חוצה אפורה. שנייה אחת. מה המינימום? אנחנו תקועים במפולת של בוץ שירדה מפה מהערים. אי אפשר לעבור. שם הוא נופל, עכשיו הוא שוקע. עכשיו הוא נופל, זהו. שם הוא נופל. זהו, גמרנו. ונוד. שם! גמרנו. שם, שם, שם! Wait. Shit.
לספר. עכשיו יאללה, אתה מפריע להם, סע, אתה מפריע להם. לא, סע, אני אגיע.